הירח זורח כמו בכל לילה מזה 1000 שנים. הכוכבים שתים לאנשהו, שביל החלב מסתובב על צירו. באמצע כל ההתרחשויות הקוסמיות האלה אני עומד עם הדאגות המגוחכות שלי. בשביל מה אנחנו חיים? מה המטרה שלנו? מה המטרה? על זה אנחנו נדבר היום. מה המטרה שלי? להיות שחקן, להיות מפורסם ולמות? אחרי זה? זהו? או שכמו שאומרים, צריך לבנות בית, להוליד ילד, לשתול עץ, וזהו? לא מספיק לי. לא מספיק לי. למה כל כך הרבה איסורים בעולם הזה? בשביל מה אנחנו נולדים? בשביל להרגיש את כל האיסורים, כל הסבל הזה? אז מה המטרה? בשבילנו זה מאוד חשוב לדעת את זה. מה המטרה שלנו? מה צריך לעשות בחיים האלה?